עשרות רוכבים נהרגו ומאות נפצעו כתוצאה משדרוג המהירות של האופניים החשמליים. רצינו רק להזכיר, מהירות הנסיעה באופניים חשמליים מוגבלת ל-25 קמ"ש בלבד. ממשלת ישראל הכפי את החוק על חנויות המשדרגות אופניים חשמליים. הורים, אל תתפתו לשדרג את המהירות, כי השדרוג הזה עלול להרוג אתכם. מוגש על ידי עמותת אור ירוק.